אתם כותבים אתרנוס, לוחצים על האפשרות הראשונה, פליי. אנחנו כבר התחברנו, אפשר להתחבר או עם חשבון גוגל, או במייל, או לעשות שם את הסיסמה שלכם. תבחרו, זה לא משנה, זה בין כך אותו דבר. עכשיו לוחצים על ליצור שרת, תכף יעבוד. עכשיו אתם יכולים ליצור שרת, קרייט, עובד. עכשיו, זה לא משנה איזה גרסה, תעשו איזה גרסה שבא לכם, איזה שם שבא לכם, איזה IP שבא לכם. אם אתם רוצים להתחבר לשרת, אתם קובעים את ה-IP שמופיע למעלה. יאללה, אפשרויות. לוחצים על white list, cracked, שתבינו אני אתרגם. סדוק. אתם יכולים לשנות את הרמת קושי, את המצב משחק. עכשיו להוריד את המוד, צריך ללחוץ על בוא לעשות שחקנים, אם אתם רוצים, אם מי שאתם רוצים שישחק בזה, תגעו את השם שלו. בטילנג'ר יש שם את הריבוע הזה עם הלבן, עם הריק. איך שקוראים שם, זה מה שאתם רוצים שהוא, פה. אחר כך לוחצים על תיקיות, וורד, דאטה פקס. עכשיו, איך שמים את המוד? פשוט לוחצים על הקישור שיש בסרטון, על טבלת אקראי, זה מחליף את כל, אתם עושים דוק, אדמה למשל, זה יכול להביא לכם יעלום, או למשל לוז של טבע, ממש טוב. ואו ליצירה, למשל אתם חותבים מתים, הכל רגל, אבל למשל אתם רוצים להכין עכשיו אבן צור, למשל קרשים, יתהיה לכם כפתורים. זה מחליף הכל. עכשיו תעשו איזה גרסה שבא לכם, תלוי באיזה גרסה השרת שלכם, זה לא משנה 1.20.3 בשרת של 1.20.4, אבל הדברים החדשים שהוסיפו הם כבר לא יהיו. ב-1.20.4 זה אין, כי לא יהיו אותם פשוט. עכשיו אתם שמים מה שאתם רוצים שיהיה רנדומלי. עשינו שהגרפטינג טייבל, שהשורה ליצירה יהיה רנדומלי. Start the randomize, זה מתחיל. יוריד לכם את הקובץ. הנה עכשיו, תכף נסיים. והנה, עכשיו, אם זה עושה לכם ככה, אתם פשוט מקטינים, עושים את זה חצי. גוררים את הקובץ לאיפה שיש את האדום. זה יוריד לכם אותו. הנה. וזהו, יש לכם מוד. אם אתם רוצים לפעול את השרת, אתם לוחצים על סרבר. יש לכם פה, אם אתם רוצים להוסיף דברים, יש לכם פה כל מיני דברים. זה דברים אחרים. סרבר. וזהו, אני מוכן. וזהו, יש לכם שרת עם מודים בשבילכם, שתוכלו לשחק בהם עם חברים שלכם.